הגעתי פה ב-21 למרץ 1943, בשעה 2:30 בלילה. פה עמדו שני אנשי אס-אס עם שוטים ושני כלבים, ופתחו את הקרונות והתחילו לצרוח. ראוש! ראוש! ראוש, ראוש, מי יכול לרדת? בחור בן 20 כמו עובדיה, כל הצעירים קפצו, אמא שלי הייתה יכולה לקפוץ מפה, התחילו להרביץ להם עם השוטים, איזה מכות. ירדו, קפצו, שברו רגליים, ילדים נאבדו מההורים, התחילו לצעוק, אמא, מאמא, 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 אינה מאמא, אימא אבא. סידרו אותם חמישיות, אמהות עם ילדים לחוט, מבוגרים לחוט וצעירים לחוט, ודוקטור מנגלה בא, לוקח שורה אחת עם שני אצבעות, לינקס רקס, לינקס רקס, לינקס רקס, ממיין את היהודים, באו עשרות מסעיות, וזה היה מסכנים האלה שעלו למסעיות, לא זכו לשתות לטיפה מים, ישר למסרפות. ושישה חיות אני לא שמעתי, לא ראיתי, אמא ואבא, משפחה מפוארת, ואף אחד לא נשאר. ‫400 איש שהביאו אותנו מבירגנאו לאושוויץ, ‫הכניסו אותנו בתוך השער הזה. ‫אני הגעתי לשער הזה, ‫קראו לי עובדיה ברוך. ‫אני עברתי את השער הזה, ‫נהייתי מספר 109-432. ‫פה זה כתוב ארבית מחפראי. ‫הפראי? הפראי זה שחרור. מי שהלך לקרמטוריו זה הפראי. פה שתי שורות היו כל הקפואים מסתדרים, ואיפה שהילדים, שם הייתה תזמורת. היו יוצאים חולים, רעבים, מתים, יוצאים חמישיות עם תזמורת, מרשים, כאילו אנחנו חיילים. היינו מגיעים לפני השער. פה עמד רודולף הס, היו צועקים, מיצן אפ, כל אחד היה צריך להוריד את הכובע, מכה אחד. אני לא מאמין שאני נוגע בגדר הזה. הגדר הזה שאתם רואים פה, אף אסיר לא יכול להתקרב פה. פה יש שלוש גדרות. הגרמנים היו מסמנים בשפה הגרמנית, זהירות לא להתקרב 5 מטר, כי ב5 מטר היה יכול להיות אדם מתחשמל פה. הכל החוטים האלה היו נדלקים כאילו אתה מדליק אש בבית. וזה כל הלילה לא יכולת לנשום מהזמזומים של החוטים שהיה בוער. הכל היה בוער. אבל יש אנשים שלא התייאשו, אני אמרתי, אני מפה אני אצא. אני מפה אני אצא, ויצאתי. עובדה שאני חי. Thank you.
בשבילי שאני אמות, זה הקדיש שלי. זה הקדיש שלי. אם הילדים שלי יכבדו אותי במוות, שיעבירו את זה לעברית ושיגידו מאיפה אבא שלהם בא. הגענו 400 בחורים לאושוויץ, הביאו אותנו למקלחת, ושם לכל אחד רשמו שם, תאריך הלידה, באיזה יום באנו, באיזה תאריך באנו, איזה סימני גוף יש לבן אדם, וזה הכל רשום, זה הכל אמת. זה כרטיס שאמרו לנו להורים שלנו לקנות כרטיס לצד אחד. זה כאילו היה מובן מאליו. כשאנחנו באים למקום כזה טוב, לא יחסור לנו שום דבר. איזה הבטחות. אחרי 10 ימים, שהכניסו אותנו לאושוויץ מספר אחד, החליטו הגרמנים להוציא אותנו לעבודות. 50 יהודי יוון, ביניהם אני, שלחו אותנו לבאביץ. כשבאנו להנה, למחרת בבוקר, מוצאים אותנו למסדר, בא איש אס-אס, קצין, מביא אותי לצריף, אומר לי בגרמנית, תיכנס, קח מחרשה, תרתום שני סוסים, קח מחרשה ונצא לשדה. ואני לא מביא מה שהוא אומר, והוא מתרגס ומתחיל כללות. שמוציק יהודי, שטינקין יהודי, יהודי שלא יודע לעבוד, יהודי מסריח. בסוף הוא נכנס, הוציא את המחרשות, הביא אותי לשדה, אני לא יודע לחרוש. באוטו, לקח את השוט של הסוסים, משעה 6 בבוקר עד 6 בערב התחיל להרביץ למכות, סנטימטר של בשר לא היה לי בידיים. הגעתי לבאביץ בחזרה, עליתי למיטה ואני אומר, רבונו של עולם, עשית כל כך ניסים, תעשה איזה נס שלא יהיה יום, שיהיה רק לילה. במשך 6 חודשים נשארנו רק 5 שהם החליטו לשלוח אותנו לאושוויץ, ובאושוויץ אנחנו מיועדים למשרפות. הגענו לאושוויץ, חבר שלי, היות והיה לו ג'וב מאוד גדול, יעקב מאסטרו, הוא הלך, הוציא את הגלויונות שלנו, ראה שלא כתוב מקצוע, הוסיף מקצוע על כל אחד, והוא כתב לי שאני שלוסר מכניקר, מסגר מכונאי, והוא אמר לי, מחר בבוקר אתה הולך לעבוד באוניון. ואמרתי לו, יעקב, אני לא ראיתי פלייר בחיים, אתה שולח אותי למוות. הכל הוא ידע הילד הזה. אמר לי, עובדיה, אתה הולך לשם, יריגו אותך ממכות, אבל אתה בבית חרושת, אתה נשאר. ובדיוק זה היה ככה. הריגו אותי ממכות, אבל אני בבית חרושת נשארתי. פה היה בית חרוש של אוניון, בית חרוש של נשק. פה היו מוצאים רימונים ופצצות של 250 קילו. פה היינו מקבלים 6 מרקים בשבוע. הגרמנים קראו לזה פרמיה שי. אנחנו עם הפרמיה שי הזה יכלנו ללכת לקנטינה באושוויץ. מה יכלנו לקנות? כוס חרדל. 6 מרקים עבדתי בשבוע פרמיה שי בשביל לקנות כוס חרדל. אבל היהודים היו פיקחים. אני עם החרדל הייתי הולך למאפייה איפה שעבדו הפולנים, נתתי לו חרדל, הוא נתן לי לחם. עם הלחם הלכתי
לקומנדו קנדה, נתתי להם לחם, נתנו לי סיגריות. ועם סיגריות הייתי עושה ביזנס. הייתי נותן לזה, הייתי נותן שם, אז אני נותן חתיכה לחם, זה נותן לי קצת מרח, והייתי חי ואוכל. אני פה ברחבה הזאת, אחרי שקיבלתי 60 מלכות בטוסיק, הביאו אותי במקום הזה, ואמרו לי, פה אתה תעשה התעמלות, לשכב ולקום. אז אני שוכב, לא מספיק לשכב, כבר אומר לקום. לא מספיק לשכב, אומר לקום. נשארתי באפיסת כוחות, אמרתי, עובדיה, תישאר, שיהרגו אותך. קיבלתי ביטה מהגרמני באשכים, ואני התחלתי לצרוח, אוי מדרה, אוי מדרה, איזה צעקות, איזה כאבים היו לי. ואני צורח ועובר את אליזה, אליזה עוברת, אני לא ראיתי את אליזה, אני ראיתי את הקאפו, היא עוברת, ראיתי שהקאפו נצרה איזה חצי דקה, והלכו, לא ראיתי את אליזה. אבל אליזה שמעה מדרה, היא יודעת שזו מילה בספניולית, בספרדית. שאלה לקאפו, את יודעת מה? זה הבחור שקיבל את המכות, זה צריך להיות מיוון. אולי תפגיש אותנו. והקאפו אומר, תשמעי, אם אני אפגיש אתכם, אתם מסכנים את החיים, יכולים להוציא אתכם להורג. אליזה אמרה, אני רוצה להיפגש איתו על מה שיהיה. והקאפו אמר, את יודעת מה? את נכנס לי אצלי ללב. לקחה את אליזה, לקחה עגלה, שמה פצצה של 250 קילו ריקה על העגלה, ומפה נכנסו למחלקה. נכנסו למחלקה, והקאפו אומר לו, הנה זה הבחור שקיבל מכות. ואליזה בא ואומרת לי, אתה מיוון? כן, אני מיוון. גם אני מיוון. מאיפה מייבא? גם אני מסלוניקי. אבל היא הייתה כל כך יפה, אני השתגעתי. כבר לא כאב לי הטוסיק, כבר לא כאב שום דבר, רק רציתי לראות אליזה. הייתה אליזה, שהייתה בחורה בת 16 וחצי. היו פה רק אסירות, אין פה נכנס, אין פה יוצא, חוץ מהרופאים הגרמנים, רופא אחד פולני ורופא אחד יהודי. הביאו אותם פה, היו בערך חודש ימים, ודוקטור מנגלה בא והתחיל לקרוא להוצאת לניתוחים. קראו את המספרים, שלושה לניתוח, ביניהם הייתה אליזה. ואליזה שמע שקוראים לה לניתוח, אלוהים נתן לה כוח של אריה. הזיז את המיטות, עשה להם עמדה, והתחילה לצרוך. ודוקטור שומן עולה עם האקדח ואמר, שיסן דיר, אני הורג אותה. ואליזה אומרת, שיסן, שיסן. דוקטור שומן אומר, ליהודי זה כבוד לתת כדור, יהודי רק במשרפות. ואת תרדי מפה לחדר הניתוח, תזחלי כמו נחש, ואותך אני נתח בסוף. של אליזה, שמתי שניתחו את הבחורה הראשונה, היה אזעקה, ודוקטור מנגלה נתן הוראה שכולם ילכו למקלט
והוא מטיל את הניתוח של הבחורה השנייה ואת אליזה, שהוא מנתח דוקטור שמואל עם רופא מלווה שיראה שהוא יעשה ניתוחים אמיתיים. דוקטור שמואל פתח להם את הבטן, הוציא מה שהוציא, לקחו אותה למחלקה, וכל יום היה בא להחליף תחבושות לאליזה, ואליזה הייתה אומר לו, שטן, מנובל, אני בת 16 וחצי, למה עשית לי ניתוח? והוא היה אומר לו בצרפתית לאליזה, אליזלה, תשתצלי להישאר בחיים, יבוא יום אחד, את תדעי ממני. ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, שאני יצאתי מהגיהנום הזה ואני הגעתי בכוחות עצמי עם כסף שלי לבקר במתחאוזן אחרי 62 שנים. מה שפה לא עשית, זה לא היה טוב. כשהביאו אותנו פה היו כבר מיליון, לא היה מקום. כבר לא היה להם גם עבודות בשביל לתת לנו. אז החזיקו אותם במחנה, בעינויים שימותו. לרדת מהמדרגות, לעלות עם האבן מהמדרגות, לרדת מהמדרגות בבוקר, לעלות אחרי צהריים, בן אדם...